הוא פה! אני חושב שיש עליית מדרגה באקשן. RPG! אקשן זה דבר כיפי, ואנשים רוצים לראות אקשן, וגם אנחנו אוהבים אקשן. אני חושב שכמעט בכל פרק יש איזשהו סיכוי של אקשן. פגיעה ישירה, פגיעה ישירה בקפה, מישהו מזהה את כבר הירי? אנחנו עושים את הדברים שהם אמיתיים, וככה הם צריכים להיות. יכול להיות שמקום של סיקוונס יש 4 דקות בסדרה רגילה של מכות, אצלנו זה 30 שניות, 20 שניות, כי ככה זה בחיים. קאט, אנחנו בקאט. פאודה, העונה החדשה, ראשון ב-10, ב-YES Edge וב-YES VOD.